שלום, אני תובל, מזה 3 שנים מקים, מנהל ומפתח את תות בשטח, מבית תות תקשורת ותוצאות של אלון גל. בום בום בום, gotta get cap. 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 בום בום בום, that בום בום בום, that בום בום בום. חברת תות בשטח תבנה ותתכנן עבורכם יום שלם של חוויות אימון יוצאות מהכלל ותובנות שמשלבות כיף והנאה. יום שנבנה ונתאים במיוחד בשבילכם. במהלך היום נעבור מספר גדול של תחנות, שבכל אחת מהן אנחנו נלמד תובנה חדשה. ומתחנה לתחנה חשוב מאוד שנתקדם יחד בתהליך ונלמד את מה שחברת תות יודעת לתת. ראיתי את התחנות בכל מקום, והסקרנות הייתה מה כל דבר, מה המשחק, מה עומד מאחורי זה. כשאני נמצא ביום שטח, אני יכול להעביר תובנה, לדוגמה הקשבה, שלוקח לי להעביר בתוך תהליך אימון חודש-חודשיים, אני מעביר ב-20 דקות. כי אז יש לנו דרך לשבור את הטבעת הזה, נכון? נתתם לי כלים. בנקודות קטנות, איך אני יכולה להפיל את הסימונים אצל הסוכנים שלי. עם מאמני תות בשטח, אנחנו מצליחים, בפעילות שאורכה בין 2-5 שעות, להעביר תובנות אימון מורכבות מאוד ובזמן יחסית מאוד קצר. וזאת בעזרת הכלי, שנקרא כלי של למידה חווייתית. זה משהו כל כך פשוט וכל כך נכון, ולא חשבנו עליו. וזה יצירתי, זה הפיל המון הסימונים. תוכנית האימונים של תות בשטח נקבעת בפגישה מקדימה עם הלקוח, שבה אנחנו מגדירים את מטרות האימון. ובשטח אנחנו מקיימים הבטחות. הופתעתי לטובה. מצאתי את היום הזה מאוד מעניין, מאוד מענה, מאתגר, שנתן לי גם המון נקודות למחשבה ללכת איתם הלאה. זה לא סתם יום כיף, זה יום אימון ממוקד שמעבירים בכיף. בעיניי פעילות אאוטדור טובה, כזאת שבסופו של דבר שווה לארגון להוציא עליה את הכסף, היא פעילות שכתוצאה ממנה המשתתפים חוזרים לארגון ויודעים להוסיף משהו לתוך הפעילות שלהם. הם יודעים לעבוד יותר טוב אחד עם האחר, הגיבוש הוא יותר טוב. הם מבינים כיצד לנהל תהליכים באמצעות מערכות יחסים איכותיות, לתקשר נכון את המטרות שלהם. תות בשטח מספק את כל מה שצריך בשביל פעילות בשטח. מפינות ישיבה ועד קייטרינג איכותי, הכל לפי דרישות הלקוח ואופי הפעילות. תוכנית האימונים של תות בשטח היא תוכנית מודולרית ומשתנה בהתאם לצרכי הלקוח. ניתן להעבירה במגוון מיקומים, בחוץ ובפנים, בארץ ובעולם, ובמגוון שפות ומסגרות, עסקיות, צבאיות, ממשלתיות, פרטיות, לנוער, בוגרים ולבעלי צרכים מיוחדים. הפעילות הזאת מאוד מומלצת לכל חברה באשר היא, לכל ארגון, לכל צוות שרוצה להתגבש ולראות דברים בצורה אחרת. אני חושבת שגם אנשים שכביכול כבר יודעים הכל וניסו ויש להם את האומץ ועושים דברים בחיים ולוקחים את הצעדים, לוקחים את הסיכון בחיים לעשות דברים שהם רוצים, עדיין תמיד יש מה ללמוד, תמיד לאן להתפתח. כשיצרנו את המרחב הזה שנקרא תות בשטח, לקחנו בעצם את התמצית של התובנה, את התהליכים שאנחנו עושים בתוך ארגונים, את התיעוד הנכון של תהליכים בתוך ארגונים, ושמנו אותו, יצקנו אותו לתוך תהליכי האאוטדור. ככה מקבלים את שני העולמות בצורה מעולה. מצד אחד, חוויה איכותית בשטח, איזשהו ערך מוסף לעובדים, למנהלים, ומצד שני, עיבוד מאוד מאוד איכותי שיוצר בסופו של דבר תוצאות יוצאות מגדר הרגיל. I'm a beast when you turn me on into the future Cybertron harder faster better stronger sexy ladies extra longer cuz we got to beat that bounce we got to beat that pound we got to beat that 808 that boom boom in your town